הניסיון מוכיח שילד שירגיש מכובד בבית, בשולחן, וחשוב, אף פעם לא זז. תבדקו, כל ילדים שנפלו מהדרך, זה ילדים שלא הוקירו אותם, לא מצאו מקום. בעולם קוראים לזה שייכות. הניסיון הקטן בעיסוק עם הקהל מורה, שזה אחד מהדברים הכי, הכי, הכי נצרכים בדור שלנו. יותר מכל דבר. יותר מכל דבר. מסוג השאלות שחוזרות ונשנות מכל שכבות הציבור, מכל הגוונים, מכל הסוגים, מכל המצבים, בכל הסיטואציות. ניכר ששגרת החיים עמוסה מאוד לרוב הבתים, סוחפת מאוד ולחוצה מאוד. אז יש קצת מעלה לשגרת חיים עמוסה, שכתב הרמב״ם, סימן יפה לאדם שאין שעתו פנויה, כי אין יצרה, מחשבת עריות, מחשבת אהבי, שולט אלה בלב הפנוי מן החוכמה. אדם שאין לו זמן, סימן יפה. אבל שחיים בלחץ, לא בכוונה, מאבדים את הטעם, את המתיקות של הילדים, את הנעימות של הילדים. אתה מגלה שרוב השיחה של הורים וילדים זה דברים טכניים. תן כך, תוציא, תביא, תעלה, למה ככה, למה ככה, איך ככה, מתי ככה. טענות ומענות. מצד שני, זה הבן שלך. אחרי 120 שנה הוא יצטרך להמשיך דרכך בעולם. להגיד, התגדל והתקדש שמי רבה. צריך לחשוב על זה. להעצים אותו ולגדל אותו נכון. לפאר אותו. ובזה נשתבחו אבותינו ורבותינו. דעו לכם, גדולה של אדם זה לא בגובה הטיפוס שלו. הדבר שהכי קל בעולם זה לעלות גבוה. זה הכי קל. אבל יש לנו כלל מוליך. דברי הזוהר הקדוש. מאן דיעיל ונפיק, מוטב דיעיל. יעול. מאן דיעיל ולא נפיק, מוטב דלא יעול. כלומר, מי שיודע להיכנס ולצאת, בכבוד. רשאי להיכנס. מי שיודע להיכנס ולא בתוך יודע לצאת, שלא ייכנס בכלל. הטפס גבוה זה קל מאוד. היותר קשה, בעבודה היותר גדולה, זה לדעת לרדת למטה.